הסביבון, כתבה ריקי זקן. נס קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו סוב, חנוכה בא לו טוב. גדול קורא הסביבון בקול, שמונה ימים נופל וקם, כלל לא נרדם. היה קורא הסביבון בימים ההם, בזמן הזה שר, מסתובב עם חם עם קר. פה קורא הסביבון, סובב לו, סוב לו, סוב, חנוכה שמח לו וטוב. נס גדול היה פה קורא הסביבון, היום נדליק נר ראשון.